לך בעתיד. עכשיו, הוא תמיד מדבר איתך בצורה כללית כזאת, אתה יודע, בצורה של... שכאילו יקרה לך משהו טוב, אתה בהתפתחות, אז אתה יודע, כזה דבר שהוא תמיד נכון, וכאילו שתמיד תוכל להגיד שהוא נכון. אבל עכשיו תתרכז. אותו הוא זה עתידות, הוא לא נותן לך את לפרטי פרטים, הוא תמיד מדבר איתך בכללי. עכשיו, אני מכיר מישהו שיכול לתת לך את ה... מה יהיה לך בעתיד לפרטי פרטים. לפרטי פרטים על הרמה של איזה כוס מים תשתה בבוקר. כן. אוקיי. בקש שנייה. אמיתי, אבל מה הבעיה אצל הבן אדם הזה שנותן לך את העתיד, אבל מדויק ברמה של איך אתה תחזיק את העת שאתה תכתוב? אני. חכה רגע, שנייה. חכה, אבל מה הבעיה אצלו? מה הבעיה אצלו? הבעיה אצלו שברגע שאתה נכנס ותתרכז, יש פה משהו מסוים. ברגע שאתה מתחיל לנבא את העתיד, אבל ברמה של פרטי פרטים, אז זה לוקח הרבה זמן, כי הוא כאילו צריך ממש להסריט לך את כל הסרט לפרטי פרטים. כן. וכמה זמן זה לוקח? את הזמן שאתה חי. זאת אומרת, אתה רוצה, אתה מבין? כאילו, אתה רוצה לדעת מה יהיה לך? הנה, עכשיו נגלה לך מה יהיה לך לפרטי פרטים. כן. כאילו, מה שאני בעצם אומר, המציאות, היא מגלה לך מה יהיה איתך. עכשיו, בגלל שהיא מגלה לך את זה לפרטי פרטים, לכן זה לוקח את הזמן. הבנתי ולא הבנתי באותה מידה. מה הבנת ומה לא הבנת? הבנתי שכאילו בעצם כל המציאות מגלה לי, כאילו כל דבר שאני עושה באותו רגע זה בעצם מה שחוזה את העתיד. נכון, מה שקורה בכל שנייה. כן, נכון, זה כמו יש את התודעה שלך, האני, שהוא חווה אירועים. זה כמו מישהו מכיר לך, מישהו התחבר לך עם חוט, עם כבל לתודעה ומשדר לך סרט. כן. אבל סרט מדויק של החיים שלך, כאילו מסריט לך את החיים, החיים מסריטים לך אותם. כן. וזהו, אבל זה לפרטי פרטים, כאילו, זה לא... עכשיו, בכל מקרה, בוא נחזור לעניין הקודם. העניין הוא פשוט. אם אתה מראש תדע את כל מה שיהיה, החיים לא יעניינו. אם אתה מראש תדע את כל מה שיהיה, החיים לא יעניינו. ולכן... עדיף לא לדעת מה יהיה. עוד פעם, מדי פעם כן צריך לדעת מה יהיה כדי שתוכל לקבל החלטות, כן צריך שיהיה לך רמת ידיעה, כי אם לא היית יודע בכלל, תראה, יש פה איזון בין לדעת מה יהיה לבין לא לדעת מה יהיה. מה זאת אומרת? אם לא היית יודע בכלל מה יהיה, לא היית יכול לעשות שום פעולה. נגיד שאתה אוכל, למה אתה אוכל? כי אתה יודע שאם תאכל יהיה מזה תוצאה. זאת אומרת, לא יצויר שלא היית יכול להשיג שום מסקנה לגבי העתיד, לא היית עושה שום פעולה. לפי מה אתה מקבל החלטות? לפי דברים שאתה מעריך שיהיה. אתה מעריך שמחר תזרח השמש. אתה מעריך ש... נגיד, אומרים שאתה קם בבוקר, אז אתה מעריך שיש... שאם אתה תדרוך על הרצפה, היא לא תיפול. כי אתה כן יודע מה, יש לך ודאות מסוימת בחיים. אבל אם כל החיים שלך היו ודאים, זה לא היה מעניין. עוד פעם, אם שום דבר לא היה ודאי לך בחיים, לא היה, גם לא היה שום דבר מעניין. כי לא היה לך שום... שום טוב ורע, שום החלטות, שום ספקות. אם לא היית בטוח בכלום, היה לך טוב. ואם היית בטוח בכל דבר, גם היה לך טוב. העניין הוא זה הספק. עכשיו... כשאתה... ככל שאתה מתקרב להבנת המציאות, אתה גם רואה את העתיד שלך יותר. זאת אומרת, נגיד, אתה עושה מהלך, או שמישהו אומר לך משהו, אז אתה יודע בדיוק למה הוא בעצם אמר לך את המשהו הזה, ואז כאילו אתה יכול גם לפעול לפי איך שאתה רואה את הדברים, כאילו אתה הרבה יותר רואה טוב את העתיד. מה שאמרת זה נכון, אתה, בוא אני אחדד את מה שאמרת, אמרת שככל שאדם מתבונן יותר במציאות, אז הוא מבין טוב יותר איך המציאות עובדת, אז במילה הוא גם מסיק מסקנות יותר נכונות לגבי העתיד, זה נכון. אבל אם אתה תתעמק בזה מספיק, אתה תגיע לנקודה שאתה תדע מה יהיה בדיוק. על הרמה המדויקת אתה תדע, אתה לא תאמין מה יהיה, אתה לא תאריך מה יהיה, אתה תדע מה יהיה. כי אתה תדע שתמיד יהיה טוב. כאילו, אתה תגיע לכזאת הבנה של מציאות שתמיד יהיה לך טוב. אתה כאילו תדע שתמיד יהיה טוב. זה הרעיון. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד שיש לבן אדם ספק, בעצם המטרה זה להוציא אותו מהרע שהוא חווה בגלל הספק. זאת אומרת, זה שיש לך ספק זה טוב, זה יותר מעניין. כמו ילד שנכנס כמו נגיד שאתה רואה משחק כדורגל, אם מראש היית יודע מי ינצח ומתי זה ייכנס, זה כבר לא מעניין. אבל בגלל שאתה לא יודע, זה מעניין. מה יהיה בזה, אתה מבין? עכשיו, אבל למה אתה נהנה מזה? כי
מי לא נהנה ממשחק כדורגל? מישהו שהשקיע את כל כספו באימור על המשחק, אז גם בנרבים אם הוא יאבד את הכסף או לא. כאילו, אם הוא לא חווה את זה כמשחק, אלא חווה את זה שהוא אימר על כל מה שיש לו תמורת המשחק, אז הוא לחוץ. אבל אם הוא חווה את זה כמשחק, אז הוא נהנה מהחוויה של המשחק. ולכן המטרה היא שכאשר בן אדם בא עם איזו התלבטות, המטרה היא זה לנסות לגרום לו לחוות את ההתלבטות כמשחק. ואיך גורם לו לחוות ההתלבטות כמשחק? על ידי שגורם לו להבין שהכל טוב. ואם הכל טוב, אז ממילא אתה חווה את הספק שלך כמשחק. כי הבנת אתה... כן, זה ברור. תמיד יש איזושהי נקודה שבה, נניח, אני לא יודע מה לעשות, אוקיי, או אני כן יודע מה לעשות. הביטחון שלי, שבכל מקרה יתום, מתערער לפעמים. הרבה פעמים יש לי את הביטחון הזה. אני חייב לומר, רגע, אולי אני אבחר לא נכון, שבעצם אין כזאת חיה. אבל... לא, יש כזאת חיה. כי אם לא הייתה כזאת חיה, לא היית שואל שאלה. אצלך לפחות יש כזאת חיה. נכון, יש כזאת חיה. אבל משהו בתוכי יודע שאין, ובכל זאת זה מטריד אותי. כי כנראה שאצלי זה כן, זה כן קיים. כי אתה נמצא בנפרדות של הטוב והרע. אתה אומר זה טוב וזה רע, ואז אתה... אתה עדיין, הטוב שלך תלוי בדברים. כשאמרת שאתה לפעמים מבין שתמיד יהיה טוב, לאיזה טוב התכוונת? אתה אמרת, אני, לפעמים אתה חווה שתמיד יהיה טוב. שמה שלא יהיה, יהיה רק טוב, נכון? אבל איזה טוב אתה מתכוון שיהיה? מה שאני קורא מזה טוב. נכון? זה לא מספיק טוב. לא רק, לא. גם במובן של אני, בכל מצב יש, נניח, פטרו אותי במרכאות מהעבודה. זה סתם דוגמה. אוקיי. אז זה לא... רע, כאילו זה, תסתכל, אין לי עכשיו עבודה, יש לי כאילו אלה, מה זה? מה זה הדבר הזה? בלי כאילו להגיד, להצמיד לזה תווית רע. עבדו עליי בשוק ופסעתי 100 שקל, כאילו כל מיני דברים ש... אוקיי, ולמה זה לא רע? זה רע. אתה יודע מהוכחה שזה רע, אחרת היית נותן לאנשים לגנוב אותך, ברור שזה רע. אם מישהו גונב אותך זה דבר מאוד רע. אבל לפני רגע אמרת שאין כזה דבר. זו שאלה מאוד רצינית. מה את חושבת? יש דבר כזה רע או לא? יש... אני חושבת הכי קיצוני, נגיד אסטרונות. יכול להגיד זה לא רע? ברור שזה רע. שיעור, זה טוב. אם זה לא היה רע, אם להידרס בתאונת דרכים זה לא היה רע, אז למה אתה נזהר שרכב עובר את הכביש? שאתה עובר, תגיד למה אתה נזהר. איך אני יכולה לבטוח בזה שתמיד יהיה טוב? זה רע, זה מה שאני מסביר. שאתה לא יכול לבטוח שתמיד יהיה טוב. נכון, נכון, אמרתי שכן, אבל התכוונתי למשהו אחר. לכן אני מחדד את זה, כדי שתביני לאיזה טוב אני מתכוון, לכן אני מסביר לך שיש רע. קודם כל תביני שיש רע. אני סתם לוקחת את הדוגמה הכי קיצונית, לא עלינו, ההורים של גלעד שלי. אחד אלה כן זה טוב. מה את חושבת? אין לי מילים במצבים כאלה, לא יודעת מה, אין לי מחשבות אפילו. אני מבטיח לך, 60 שנה מהיום, גלעד שליט בטוח מת. לא משנה פה או שם. בסדר, הוא וההורים שלו. 70 שנה מהיום כולנו מתים. אבל כולם עוברים זוועות בדרך, בסדר? בסדר, אבל מה, אם אתה יודע שבכל מקרה בסוף הוא צריך למות, אז מה אתה לחוץ כל כך? את האמת. אבל הפואנטה זה לא מי נחיה לנצחון. לא, אבל למה לחוץ? נגיד לדוגמה גלעד שליט, נגיד. כי אולי חושבים למה נתנו לו להתגייס, למה הוא הלך את זה? בסדר, למה? ואז אוקיי. אולי אם, אז לא היה קורה. אז לא היה קורה מה? אז הוא היה בבית, ואז מה? אז הם חיים טובים, אבל הרגילה. בסדר, אבל בסוף הוא היה מת בצורה אחרת. טבעו של עולם שהכל מת. נכון, אז מה הלחץ? המת זה לא הדבר הרע. אני לא אמרתי שזה רע. הבחירה שלנו היא בדרך הרי, וזה למה אנחנו לא חוצים בפרשות דרכים? כדי לא לעשות טעויות בדרך, עד שנמות, בסוף נמות, אבל בדרך כלל נמות, אבל זה טיפשות, אבל יש בזה טיפשות. לא, בסדר, תסתכלי. אחד הלחצים הכי גדולים, נגיד לדוגמה, בשלטי חוצות, נגיד, גלעד עדיין חי. זאת אומרת, לא יצור שהוא מת, היו רגועים. עכשיו, מצד האמת, בשלט היה צריך להיות כתוב גלעד סובל. לא גלעד עדיין חי. עד רבה, כי אם הוא ימות, אז פתרנו בכלל את הבעיה. כי בכל מקרה בסוף הוא ימות. כאילו, הלחץ, ממה הם לחוצים כל כך? שהוא לא ימות. לא, הם לחוצים מזה שהוא ימות. אחרי, למה אומרים, הוא עדיין חי, רק שלא ימות, רק שלא ימות. אם תציל אותו, הוא לא ימות, הוא גם ימות. זה סומת גרועה, אבל תכלס... לא, אני מדבר על הקונספט הכללי.
אז אם הם הולכים אחורה, אז אומרים, למה גידלנו אותו להתגייס? למה החלטנו ככה? למה זה? אז היינו בפרשת דרכים, יכולנו להחליט משהו? שם שנענו את כל החיים ועשינו טעות, יכול להיות שככה אנחנו חושבים, בדוגמה. אני אגלה לך עוד זאת, אני מבטיח לך.